המלחמה הזאת היא המבוימת. למה היא מבוימת? יש באמת מלחמה, אבל מה זה מבוים? זה אומר שמישהו פה מנהל אותה משני הצדדים. זה לא שצדי קי למד הולך לתקוף, והצד השני סופג. זה לא שם. כל המלחמה הזאת נועלה ומנועלת על ידי הסדר החולני החדש. קודם כל תבינו, אין פה חמאס, אין שמאל ואין ימין. זה שטופי תשקורת יכולים לדקלם מתוך שינה. שמאל, ימין, לפי התוכנית שלהם, זה לחסל פה כמה שיותר חיילים. עכשיו זה נשמע קיצוני, נכון? מה? אנשים ישמעו, מה? אתה רוצה להגיד לי, המפקד של החייל ירצה שהוא יקרה לו משהו? לא, לא, חס וחלילה. המפקד בצד של עד אלוף משנה או סגן אלוף, הם לא מודעים בכלל למה שקורה. מי שיודע זה בדרג אלופי הפיקוד ובדרג המטכ"ל, מטה הכללי, מראש הממשלה, מי השר הביטחון, מי הסגן שלו, מי הרמטכ"ל, מי מפקדי חיל האוויר וחיל השיר, כל אלה מודעים לתוכנית.